ככה אשים עוד יצירה. ולרי, תודה רבה לך, רציתי להודות לך על 3 שנים נפלאות, תרמת לי המון, בזכותך התקדמתי במוזיקה, תודה רבה לך. תודה. ולרי, רציתי להגיד לך תודה רבה על השנתיים הנפלאות שלימדת אותי פסנתר, מאוד נהניתי ואני מאוד שמח שאתה המורה שלי. אני מאוד עצוב שאתה עוזב ואני שמח שתישאר פה ותלמד אותי, ותודה רבה לך. ולרי, תודה רבה על שנה נפלאה. באמת למדתי המון, זו הייתה שנה ממש ממש טובה. אני ממש עצוב שאתה עוזב, שאתה לא תהיה פה שנה הבאה. בקיצור, תודה רבה, ומקווה שתהנה. ולרי, שלום, רפאל. רציתי לאחל לך בהצלחה בבוסטון. ובכללי להגיד לך תודה ענקית על 4 שנים נפלאות, קידמת אותי בצורה הטובה ביותר. וחוץ מזה שאתה מורה מצוין, גם אישיותית היה מאוד כיף להיות איתך, אתה איש מאוד מאוד נחמד, אם לא הכי נחמד שראיתי. תהיה בהצלחה. תודה רבה לשנה, באמת בין השנים הטובות שהיו לי, שלימדת אותי לנגן פסנתר, ובאמת זה היה חלום ענק, ואני ממש התגעגע לך בגלל שאתה עומד לעזוב, קיצור. שלום ולרי, שמעתי שאתה עוזב אותנו, אנחנו אמנם לא מכירים הרבה זמן, אבל אתה תהיה דמות שאני חלק בלתי נפרד מישיבת כינור דוד. שמחתי מאוד להכיר אותך, אני מאחלת לך המון המון הצלחה בהמשך הדרך, והדרך עכשיו היא הכי חשובה. ביי! Прежде всего, я очень рада, что познакомилась с вами. Успеха, здоровья и всего самого наилучшего в дальнейшем. И большое спасибо за то, что вы тут были, работали и участвовали в жизни Ешивы. И это просто поразительно. Ученики даже на уроке математики вас часто вспоминали. ולרי, שלום, אני שמעתי חדשות מצערות מבחינתנו, חבל מאוד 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 שאתה עוזב, אבל אני בטוח שבמקום החדש שתגיע אליו גם תעשה חיל ותצליח יפה. אני מאחל לך ולכל המשפחה המון המון בהצלחה. להתראות. Валерий, здравствуйте. Мне очень приятно, меня сейчас снимает ваш ученик, и мне очень приятно, что я могу вам сказать слова, которые в обычной повседневной жизни мы не говорим. Я очень рад тому, что мы познакомились, и вы работали с нами в школе. Очень часто я получаю слова благодарности и комплименты за то, что школа продвинулась, и в этом очень большая заслуга ваша. И это я пользуюсь возможностью передать вам. Это вы очень сильно подняли здесь уровень фортепиано. Я вам очень благодарен и желаю успехов с детьми, внуками, с Америкой. всего самого лучшего. ולרי, אנחנו נפרדים ממך עם הרבה מאוד תודה והרבה הכרת הטוב על כל מה שעשית בשביל הישיבה. יש הרבה מאוד תלמידים שהעתיד המוזיקלי שלהם מושתת על העבודה איתך ועל מה שעשית בשבילם. היית דמות בישיבה מעוררת השראה, מעוררת חיוך ומאוד מאוד מקצועית. אתה תחסר לנו ואנחנו באמת מאחלים לך המשך הצלחה כסבא, כמוזיקאי בניו יורק, ותודה, תודה על הכל והצלחה רבה.